היה לי רעיון ומחשבה ורצון להמיר את האנרגיה שלי של כעס למשהו שהוא טוב. ומשהו שהוא טוב זה אומנות, ומאחר ולא יכולתי לשחק, כי הדעות שלי מנעו ממני לשחק, ואני כל כך אוהבת מוזיקה, אז הצעתי לפורטוגלים, נאחד כוחות, ונעשה שיר, כי שיר באמת נוגע באנשים. ואיריס ואופר הסכימו, ואז פניתי למתי, ומתי הסכים, והפעיל את דני רובס, ופנינו לאנשים ולצלמים. כל כך הרבה אנשים מסביב שעובדים כולם בחינם ובהתנדבות, זמרים מתאימים רק בשביל השיר ולהביא תקווה. אני מביט באנשים, מביט לי וחושב. אחרי שהבנתי במה העניין, ביקשתי את דני שהוא יכתוב טקסט שהוא במרכאות פרווה. כלומר, ללא נקיטת עמדה לאיזשהו צד, על מנת שזה יאחד בין כולם. השיר הזה זה שיר חשוב בשעה הזאת שהעם שלנו נמצא בה. זה שיר מאחד ומגבש. לעשות מה שאימנתי בשבילי זה חוויה אדירה. מגיל מאוד מאוד צעיר אני מקשיב למוזיקה שלו והולך להופעות שלו, וזה סוג של אליל ילדות ומאוד מאוד מעריץ אותו. ואף פעם לא יצא לנו להיפגש, אף פעם לא יצא לנו לעבוד ביחד. הלכה מולי זקנה בעזרת הליכון. היא אמרה לי, גדלתי על המוזיקה שלך. זוכרים את ההוראות, יורים רק באוויר, נכון? המקהלה לא הייתה בעיה. השבט שלי זה אנשים שפשוט באים. מי שלא שאל שאלות והגיע, הוא השבט שלי. אין כמו חיבור דרך יצירה משותפת. כשבחוץ מתחיל לסעור, פתאום הם מתגייסים. זה פשוט קפץ לי תוך העיניים. גם כשסוער, אז אנחנו מתגייסים. המקום שאני בא אליו בחיים שאני פועל, כאלום קרב שבחר בחיים וקורא לכולם לבחור בחיים. פה זכיתי להיות שותף בין המון המון מוזיקאים גדולים, להיות שותף בעוד מעשה אומנות שיגיע עכשיו לציבור וישמח אנשים וייצור אהבת חינם. לא רק בעיתות של הוריקן, שדברים קשים קורים, אנחנו כולנו מתאחדים ודואגים זה לזה, אלא באמת זה צריך לקרות כאיזושהי דרך חיים. של להיות אחד בשביל השני, של להסתכל החוצה אל האחר ולראות מה שלומו ואיך הוא מרגיש ואיך אני יכול להושיט לו יד. לאחד את השורות, לעשות משהו יפה ומחזק ביחד זה צו השעה, ולהיות חלק מזה זה זכות גדולה. המוזיקה בתוך האומנות לדעתי היא זאת שמשפיעה בעיקר על האווירה הכללית, על המצב רוח הכללי, על המחשבות של האנשים. ועל הגישה החיובית, ואני חושבת שזה נחוץ. כשראיתי את המילים, אהבתי. אהבתי את השיתוף בינינו, את הצורך בתקופה הזאת לשתף קצת בין הלבבות של האנשים. אנחנו על הקצה פה. מצאתי שיש משהו בשיר הזה שיכול קצת לרקח. מה שתמיד מושך אותי באבא, המקצועיות שלו והיכולת שלו לאלתר, ופשוט להמציא את עצמו מחדש. ובמיוחד בשיר הזה, שמאוד מעניין ומרתק לשמוע קולות שונים, מציבי הקול השונים של כל זמר וזמרת, והחיבור שלהם ביחד יצר משהו יפהפה בעיניי. הדרך תיפתח ואז אל המסע נצא. הוא ביקש ממני שאני אשמע את השיר, ואני אשלח לו טרק של גיטרה סולו. הוא גאון, מה לעשות? זה כל שיר שהוא מביא, ההרמוניה שלו, הכל. מוזיקה זה דבר מאוד חזק. בכלל לאומנות יש כוח לשפוך אור על דברים. אבל אני מאוד מאמינה שכשאנחנו שופכים אור על משהו, יש פה המון כוח ריפוי. אני מאמין שמוזיקה יכולה לרפא. ככל שיותר אנשים יתרפאו מכל מיני מחלות שחושבים שיש להם, אז אנחנו נצא מהסיפור הזה הכי מהר. 1, 2, 3, ו... נהוג לומר הכל צפוי, ויש לנו ברירה. אנחנו מתחברים כשבאופק שערה. המכשולים הכי קשים יזוזו אם נזיז, ולתער הכי תלול מחצאים רק נעיז. אם רק נביט אל האחר, מבלי להתאמץ, הדרך
תיפתח ואז נראה את האמת. אני חושב שמוזיקה זה הנשמה הפואמת של העולם, ויש לה כוח אדיר. בשיר הזה יש גרוב מתי כספי מאוד אופייני, מאוד סוחף. נהוג לומר הכל צפוי, ויש לנו ברירה. יש לנו ברירה. אנחנו מתחברים קשה, באופק שערה. עכשיו, השחף הזה צריך גם לסחוף את כולם לכיוון הטוב, וגם השחף הזה צריך להעיף את כל המכשולים שבדרך. אני באמת מאמינה שהטוב ינצח. אני באמת מאמינה שכשאנחנו נהיה במקום של ואהבת לרעך כמוך, ושאנחנו נהיה במקום שאכפת לנו מהאחר, לפחות כמו שאכפת לנו מעצמנו, משהו טוב יקרה. הוא שיר שהוא לא שמאל, הוא לא ימין, הוא רק שני החברים. בואו נהיה רגע ביחד על אף הכל. וזה, אני חושב, הכוח של השיר הזה. שאנחנו, לפני שאנחנו ימין, שמאל, מחוסנים, לא מחוסנים, שחורים, לבנים, נשים, דברים, זה לא משנה. לפני הכל, אנחנו באמת אחד. אני גם וגם, אבל אני בעיקר אור אינסוף. אני נושאת הלהבה לכיסופים הקדושים אל האור. אני מאמין שזה יעשה את שלו ולו ב-0.0001 אחוז מתוך 100. אבל כל דבר כזה מוסיף. אני מקווה כמובן שהוא יגיע למה שיותר אנשים, ושמה שיותר אנשים יסכימו עם השיר הזה ויעתרו לאהבת חינם. בהצלחה לעם ישראל ולשיר שלנו, הדרך. נהוג לומר הכל צפוי,